עוד איבוד כדור של מכבי חיפה, פעם זה פטריק מילר. מגולה מוצא לגעת את בריסקי שנותן ממנו. עושה שתי נקודות, סוחט גם עבירה, ילך אל הקו. רבע. שרון. סורקין עם גנות טובה של אנגולה שמצליח לחזור את הכדור. מילר. עד הסוף. סורקין. יצא שם, אנגולה יוצא לטיול מסביבו. רובינשטיין לא מציע שדר לכדור שם, אנגולה הרד, גם הירידה להגנה. אנגולה. יאללה, טבעה בקלות, עושה שתי נקודות. נגיח גם בספורט עבירה. שנגיע יותר מ-10 פעמים לקו. עלה לפני המשחק הזה 17 מה-18 האחרונות שלו, זאת אומרת, יחד עם הערב הוא עם 31 מ-33 הזריקות האחרונות, עכשיו עוד שתי נקודות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.